כל הדמויות בסדרה עוברות תהליך מדהים, ובאמת משתנות מקצה לקצה, אבל אני חושב שהסיפור שהכי רגש אותי זה הסיפור של אילאי ושקמה. הם בהתחלה מתחילים כסוג של בריונים, אדושים, שאף אחד לא אוהב, ובסוף נרקם ביניהם סיפור מדהים ויפה, סיפור אהבה מרגש. מה אני צריכה לעשות כדי שתבין שאני מעוניינת שתנשק אותי? אני חושב שסיוון, יש לו סיפור עם אבא שלו שבכלא, שאמור אולי לצאת, לא לצאת, חוטפים אותו. סיוון! 565, יש לו מנער מהדר כבן 16. סיכון גבוה, חשד לחטיפה, חטרלו ודפקו. בסוף הוא מגיע למקום שהוא מקבל את עצמו מאוד. הוא אוהב את אבא שלו הביולוגי, והוא מאוד אוהב גם את ההורים המאמצים שלו, שבהתחלה היו שם כל מיני טאקלים וכאלה. אני חושבת שנטע עוברת תהליך הכי מעניין. ילדה מאוד ביישנית, בלי חיי חברה סוערים, שבעיקר רוב היום מתעסקת בלשמור על אח שלה. ולאט לאט היא מתפתחת, צוברת ביטחון, מגשימה את החלום שלה ומתחילה לעצב בגדים. שלום, שמי בני ואני קניין ברשת מוד ומודה. אהבתי את הבגד, אם את מעוניינת שנמכור אותו ברשת, תחזרי אליי למספר. לא הבנתי. הוא רוצה למכור את הבגדים שלי? כן, את קולטת? אז אני חושבת שזה באמת תהליך גדול מאוד. אחת הדמויות שעברה תהליך מאוד משמעותי זה דורי. מדמות שלא יצא כמעט מהחדר, לא רצה חברים, עומד על במה, מופיע. אני לא מתווכחת איתך אם להופיע או לא. אני פשוט אומרת שיש לך פוטנציאל להיות זמר בעולם. אני רק מבקש שנפסיק לדבר על זה כבר, כי אני... מה זה? אני קצת משוחדת, אבל אני אגיד תמוז. היא מתחילה מנקודה שהיא פשוט... מוותרת על עצמה לחלוטין, ממש. זה לא שאת מזמינה אותי לפגישה רק כדי להחתים את ניב בסוף, נכון? תמוז, בואי נעשה סדר אחת ולתמיד. אני לא יזמתי את הפגישה הזאת כדי להגיע לאח שלך, או להורים שלך, או לנכד שלי. ואני כבר יודעת איך אנחנו אמורות להתחיל את הפגישה שלנו. איך? ולנסות להבין. למה את כל כך לא מאמינה בעצמך? ומשם בסוף להגיע לזה שהיא כן מופיעה במופע הגדול בתפקיד הראשי, למרות הכל, בעיניי זה מדהים. בואי לאמצע. אני רוצה שאת תשירי את השיר עם ניב. באמת? מה? למיקי יש אהבה, אבל היא אהבה וירטואלית. היא ממש מתאהבת בו, דרך המסך. ויש הודעות ויש חיזורים. את יודעת שאני חולה בבית ורציתי שתבואי לבקר אותי. נפגשנו במציאות, וזה היה ממש רגע מפחיד. אולי הוא דפוק? אולי הוא בן 100? מה? מה את מכינה מרק והולכת לפגוש מישהו זר? זה כאילו מאוד כזה גם על המציאות של היום. לא להיפגש עם אנשים שאנחנו לא מכירים מהמדיה החברתית. לא להיות פטי, כמו שמיקי היא בסדרה. וגם איתי ככה עובר תהליך מדהים שם, כי הוא מגיע מכסף ומזוהר ומגאווה כל כך גדולה, ופתאום הוא בא לעבוד בבורגר, אז כאילו יש דיסוננס מאוד גדול. פתאום הוא כבר פחות מתבייש בזה שעכשיו הוא נמצא במקום קצת אחר. בסופו של דבר, עובר תהליך מדהים, ואני כל כך שמחה בשבילו.